דן מפחד, גל גברה מתעצבנת, ומי הכוכבות שעברו על החוקים. פספסתם את הסטוריז החמים של הסלבס, מזל שיש אותנו. בסטורי התחלנו. מי אמר שאין חברים בתעשייה? כי דווקא לפי הסטוריז, הסלבס שלנו לגמרי אוהבים להסתובב בחברות. נטע ברזילאי ששואה בניו יורק משתפת אותנו שמי שישנים חדר לידה, הם לא אחרת מאשר נועה קירל ותומר הכהן. מי שומר פה מסיבת פיג'מות? עידן תלם נפגש עם נוסר, כוכב רשת ומשפיען עולמי שמטייל בעולם ויש לו מיליוני עוקבים ברשת. אני רק שאלה, איך מצטרפים לחבורה החדשה? טוב, חברים, אני כאן עם נוסר. שלום. אני לא עברית, אבל הוא בכלל מחול, הוא אחד הקונטנט. לא מחול, אני מפה. אתם מפה מהמקור. אני גדול. So can you tell me פה? כן, שם נס דיילי. עושים סרטונים סביב העולם. גל גברם לוקחת קשה את הידיעה שרבית פלוטניק כבר לא רווק. חבל, דווקא ראינו פה פוטנציאל. לא, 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 נו ברברה. למה? למה הדברים האלה קורים לנו בחיים? הכוכבים שלנו אוהבים לאכול. בעצם, מי לא? בניגוד אלינו הם דווקא דואגים לתעד. אוראל צברי טועם מנה מאוד מיוחדת, ולא, לא בגלל הטעם, אלא יותר בגלל המראה. וחברים, אנחנו רק רוצים להגיד שאנחנו ממש לא מעודדים פה אכילת סבון. טוב, אני תואם את הסבון, חבר'ה. וואי, זה חד משמעית סבון עם טעם של פטריות. זה היה... אני לא נעים לי לאכול את זה, כי זה סבון. מור סרוסי מתעדת את אור גרוס ואביה מלכה עוברות על החוקים. איך? כשהן אוספות פקנים. מקווים שהם לא נתפסו. אור, את באה לעזור לי או מה? אין כאן כזה הרבה, אפשר שם לא לעזוב פקנים. וישמע פקיליית חממה. קווין רובין מעניק לנו טיפ כשהוא משתף אותנו שכדי לקרר את האוכל הוא מכניס את הצלחת כולה למקרר לכמה דקות. אני אשקול לנסות את זה בבית. אם תגידו אם זה רק כי אני עושה דבר כזה, האוכל כל כך חם, אז אני שם אותו איזה 5 דקות במקרר. כולם עושים את זה, ואת תראי שכולם עושים את זה, דני. אומרים שכלב הוא חברו הטוב ביותר של האדם, אבל שתדעו שלא רק. אליאנה תידר חוזרת מהבריכה וזוכה למקלחת משודרגת בזכות הכלב של הרינגו. מקווה שאת לא מתכוונת לוותר על המקלחת האמיתית, כן? ולי בירן מתעד אורח לא צפוי בביתו. האם אתם חשים פחד מהתמונה או דווקא התרגשות? אנחנו לגמרי היינו בורחים. ובפינת הטיקטוק המציין שלנו השבוע, עמנואל לוי עובדת על חבר שלה ומספרת לו שהיא קנתה סמלה אדומה. וכאוהד מכבי תל אביב, היא זכתה לתגובה סופר מצחיקה. אין דבר כזה, את הבדות שלי, מה יש לך? אני עוד חודש עושה לך מאמין לשעה 11. למה את עושה לי גושות? כולה סמלה אדומה! לא, את לא לובשת לי אדם. תגיד לי, מה את בן אדם דפוק? את לא יודעת אם את נכנסת? אז אלו הסטוריז החמים של השבוע שהיו שווים קצת יותר מ-24 שעות. נתראה בשבוע הבא עם סיפורים חדשים באתר ובאפליקציית פרוגי, ובשישי בצהריים גם בערוץ זום. ביי אוש!